שלום לכרמלה מנשה, כתבתנו. שלום. אנחנו חוזרים לסיפור שלך, שגם הייתה לי הזכות להגיש אותו במבט שני, לפני מספר שנים, עשית כתבה מאוד נרחבת, על בחור, אולי זאת לא המילה הנכונה, זה ילד מגודל, גובה 2 מטר, ופרצוף של ילד, שעבר חיים של סיוט בלתי נסבל, בשם דודו דהן. אני אספר בקצרה, ואם יש מה להוסיף, תתקני אותי. הוא בעצם נחטף מאמו עם לידתו. את חשפת בעצם כמעט תעשייה של, ככל הנראה, חטיפה של תינוקות בבית חולים בחיפה, שמאז כבר נסגר. נחטף מאמו כי נולד מחוץ לנישואים. אומץ על ידי... נחטף זה מילה, על זה עוד יש ויכוח, אבל הוא גילה אותה אחרי הרבה שנים. הוא אומץ באופן לא תקין, כן. זה בטוח. היא לא הסכימה לאימוץ שלו. אוקיי. הוא עבר למשפחה מאמצת שלא רצתה בו משלב מסוים, הוא עבר למשפחה אומנת, ובגיל 7 מוצא את עצמו עובר למעון מקים ברמלה, שהוא בעצם מעון שהיום מן הסתם אין מקומות כאלה, כי לא ברור מה התמהיל שם, יש שם ילדים עם פיגור שכלי, לעתים עמוק, לעתים חלקי, ילדים שהוצאו מהבית על רקע סוציו-אקונומי, כלומר שעובדת הסעד החליטה אבא ואמא לא יכולים לפרנס את הילדים, והוא מוכנס לשם, ובמשך 23 שנה, זה בלתי נתפס המספר הזה, מגיל 7 ועד גיל 30, עובר שם מסכת התעללויות פיזיות ונפשיות איומות, הוא וכל הילדים. חלק מהילדים, כן, מדובר באמת במוסד שהוא היה שם עד גיל 30, הוא מנסה מדי פעם אפילו גם לברוח, הוא איננו עובר אבחון חוזר כפי שנדרש על פי החוק, עד שמוחלפת בעצם ההנהלה לאחר פשיטת משטרה שבעטיה סולקה מהתפקיד מנהלת המעון, הוא פוטרו, סגנית המנהלת, העובדת הסוציאלית, אחד המדריכים שם הורשע בהתעללות בחוסה ונשלח לכלא למשך 8 חודשים. זו נקודה חשובה. אחד המתעללים הורשע בהתעללות בחוסה ונשלח לכלא, זה חשוב. ומנהלת המוסד הזה סולקה, פוטרה. כן, יש לנו עדויות במהלך התחקיר שעשיתי אני, עדויות של מנהלת בחירה, במשרד הרווחה שהייתה שם והיא בעצמה העידה על דברים קשים שהיא שמעה עם הילדים. אני שמעתי מעדים, לפחות 10 עדים שאינם מפגרים, במעון הייתה מסכת שיטתית של התעללות, מעשה אונס, התעללות מינית, כליה בחדר חושך, מכות בידיים מקלות, במקלות, הצלפות על כפות ידיים ורגליים, רחצה של חוסים בזרנוקי מים, ענישה פיזית חמורה, כולל העמדה בחדר אוכל, עם פלפל חריף. בואי, אני אקרא ברשותך קטע מהעדות של דודו עצמו, בפני בית המשפט. נאמר שדודו הלך וטבע את המדינה, בעצם, נכון? את האפוטרופוס הכללי ואת משרד הרווחה, בעצם את מדינת ישראל, על כך שהיא התרשלה בשמירה עליו. זה בעצם הייתה... וכליה. וכליאה, בעצם, נכון. ילד שלא עבר אבחון, הוכנס למוסד למפגרים, עבר שם התעללויות, נשאר שם בעצם עד גיל 30, לא, מעולם בעצם לא אמרו לו מי הוא, מה הוא, מה הזכויות שלו, וזה בנוסף להתעללות, והוא טבע את המדינה, אז אני אקרא מתוך העדות שלו בבית המשפט. עונשים נוספים בחדר האוכל היו למי שדיבר או לא אכל כפי שנדרש, היה עונש של עמידה בפינה עם ידיים מאחורי הגב, כשרפי, המתעלל הראשי, היה מכניס לפה של החוסה פלפל חריף אדום קטן, ואותו חוסה היה נדרש לעמוד כך במשך זמן רב. מי שהיה יורק את זה החוצה, רפי היה מאלץ אותו ללקק את זה בחזרה מהרצפה. גם עונש זה ניתן לי לא פעם, בייחוד כענישה על סירוב לאכול או דיבור עם חבר. בחדר האוכל היה גם עונש של ישיבת צפרדיה, כשרפי היה בוחר חוסה או חוסים ומאלץ אותם לשבת בפינה בעמידת צפרדיה ולאכול כך את כל האוכל ולהמשיך ולשבת בצורה הזאת עד שהיו מוציאים את כולם החוצה, ומי שהיה מתמוטט רפי היה בועט בו באכזריות עד שהיה חוזר לאותו מצב רכינה. וזה רק פרט אחד ממסכת יומיומית שהם עוברים שם הילדים האלה. כך לפי העדויות שלהם, כך לפי התצהירים שלהם, כך לפי העדויות שלהם גם בבית המשפט. תצהירים שגם נמסרו בבית משפט, תחת כן, שבוע. כן, בנוסף מידע מנהלת מחליפה מטעם משרד הרווחה נעמי ארנן, היא הוכנסה למעון אחרי שהנהלה סולקה, כי חוסים רבים דיווחו לה על כך שהם עברו התעללות. המנהלת הזאת עדיין עובדת במשרד הרווחה. עדיין עובדת במשרד הרווחה. והיא באה להעיד בבית המשפט. היא העידה לחדר חושך כחדר ענישה. היא התראה את דודו וכמה חוסים אחרים. המנהלת זו שרה קוגן. לא, אני מדברת על מנהלת מחליפה, נעמי ארנן, שהיא גם ראתה
ישבה וראתה את ועדת את ועדת האבחון שהיא כתבה שם, הוועדה הוקטה בהלם על כך שבמשך שנים, אנחנו מדברים על 30 שנה, זה משהו שהתחיל בסוף שנות ה-60, על כך שבמשך שנים לא נעשו ועדות אבחון, כל 3 שנים צריך לעשות ועדת אבחון כדי לברר אם הבחורה, הילד, החוסה יש התקדמות, מה מצבו, להבחן אותו, שום ועדות אבחון. אנחנו מדברים על דברים שקרו עדיין בסוף שנות ה-90, נכון? סוף שנות ה-80, כן, קודם קצת. כן, קצת קודם. אנחנו, נעמי ארנן העידה דודו סיפר לה שהמדריך הראשי קשר בחבל את עבר מינו לדלת ואיים עליו שיתרוק את הדלת אם הוא יזוז. היא שמעה את זה ממנו. אנחנו שומעים, אני אקרא עוד ציטוט של דודו. רפי היה גם אונס ומנצל מינית חוסות, והוא לא היה היחיד. אני זוכר שהוא היה נכנס למיטה של, והוא אומר כאן שם של מטופלת, ושוכב איתה, של חוסה במעון, ושוכב איתה, ולמיטב זיכרוני גם עם חוסה נוספת שלדעתי הייתה איתה באותו חדר, וכולם ידעו את הדברים האלה, ואף אחד לא עז להתלונן. אחרי שהיא ברחה מהמוסד, רפי המשיך למצוא לו קורבנות מין אחרים, והיה בוחר לו את החסות היפות ביותר, חלקן מפגרות וחלקן לא, ורפי היה שוכב איתם כל הזמן. יש פה עדות של שתי בנות שנאנסו באופן קבוע על ידי חוסים, שהם העידו בעצמם בבית המשפט. אחת מהם נכנסה להיריון בגיל 13, לטענתה מאונס במעון בוצע לה הפלה שחורה. עובדת ההיריון לא הוכחשה על ידי סגנית המנהלת, אבל היא טענה שההיריון הוא מאביה של הילדה, וההפלה בוצעה בבית חולים. על ההפלה הזו אין שום דיווח במשטרה. הפלה בילדה בת 13 שהייתה חייבת להיות מתועדת. גם אם זה אבא שלה, מה התפקיד של המוסד? ללכת להתלונן על גילוי הריות, בוודאי. זה לא מצא שום ביטוי בבית המשפט. יש אישור מבית חולים אסף הרופא שאותה בחורה כלל לא ביקרה בבית חולים בשנים הרלוונטיות. אוקיי, עכשיו, יש כאן באמת המון עדויות. היינו יכולות לשבת שעה כאן, והאוזניים היו, ארבע שנים, ארבע שנים, אני וגם ערוץ 10 וגם ידיעות אחרונות, עקבנו אחרי הסיפור הזה. אין כאן, תשמעי, אני עיתונאית, הרבה שנים, ואני שמעתי את הדברים, ואני התרשמתי, אוקיי, עכשיו אבל בואי נלך לשורה התחתונה, שבגללה אנחנו מדברות הבוקר ומזכירות את כל הסיפור הזה. כי כאמור, דודו דהן תובע את המדינה. תבע את המדינה. והוא מגיע לעולם בית המשפט של נשיאת בית המשפט המחוזי בחיפה, השופטת בלהה גילאור, שבינתיים כבר פרשה לפנסיה. ושם 14 דיונים, שבהם נפרסים הררים של עדויות, והאנשים האלה, ואני מחזיקה כאן את כל הערימה העצומה הזאת של העדויות, של גם של חוסות וגם של דודו עצמו, באים ומעידים. תביעה אזרחית. תביעה אזרחית לפיצוי כספי. אם זה היה משפט פלילי, היו לכם כולם לבית סוהר. אוקיי. ואז מה פוסקת השופטת? השופטת פוסקת בעצם שהיא מאמינה שהמשרד עשה, אני מקצרת, ככל שניתן כדי לסייע לאותם ילדים, ושבעצם הכל בסדר היה שם. הנתבעים עשו כמיטב יכולתם. ואני מצטטת מטור באמת חזק מאוד של עמיתנו יגאל סרנה, שגם הוא עקב אחרי הסיפור הזה וכתב... היא דחתה את התביעה הכספית. היא על הגיהנום כתבה שם, כי זכה דהן לנגיעות של חסד. ליבה הנחמר סלח לדהן על תביעתו המחוצפת, ולכן כתבה שבגלל שיש לו יכולת ורבלית מרתקת, היא לא הטילה עליו את הוצאות הנתבע להלן המדינה. בואי נגיד שלום למשה נגבי. כלומר, היא דחתה לחלוטין את התביעה שלו. דחתה ונזפה גם בעורך הדין וגם בעצם בתובע. היא לא אמרה שהם שיקרו, העדים. לא. היא לא אמרה שזה לא קרה. היא פשוט האמינה למשרד הרווחה שהייתה שם פעילות של חסד, איך היא כתבה את זה? כן, לא... נגיעות של חסד. נגיעות של חסד. נגיד שלום למשה נגבי, הפרשן המשפטי שלנו. בוקר טוב. אנחנו העברנו לך את כל החומרים, העדויות שהיו שם בבית המשפט, הפסיקה והכל, וחוות דעתך כפרשן משפטי לסיפור הזה. תראי, קודם כל, אני חושב שההחלטה של השופטת היא כמובן שגויה מבחינה משפטית. אני מאוד מאוד מקווה שגם בית המשפט העליון יסבור כך, כי הוגש ערעור לבית המשפט העליון, אבל אני רוצה לומר לך שמעבר לשגיאה המשפטית שהייתה פה לדעתי, מה שמטריד אותי ומקומם אותי עוד יותר זה הקלסטר המוסרי והערכי שנחשף פה של מערכת אכיפת החוק. אני אומר מערכת אכיפת החוק, אני מתכוון לא רק לשופטת שהיא בן אדם אחד, אלא גם לאותה מערכת של פרקליטות המדינה, במקרה הזה פרקליטות מחוז חיפה,
שהתגייסה להגן על מחוללי העוול הנורא הזה. ואני רוצה לשאול אותך, קרן, ואת המאזינים, ואני חושב שכדי לענות על השאלה, לא צריך להיות משפטן מדופלם, ואפילו לא משפטן בכלל. מה זה, איזה מידה של קהות חושי מוסרית, שלא לומר התבעמות, צריכה להיות כדי לשמוע את כל מה ששמענו עכשיו מפי קרמלה, ומה שנגול במשפט, ולבוא ולהגיד בשורה התחתונה, לא נעשה פה שום עוול לבן אדם שמצדיק לתת לו פיצוי. תראי, אני רוצה להתאפס בדבר שאולי יראה אפילו במבט ראשון הפחות נורא פה, על רקע מה ששמענו על העינויים. Mm-hmm. על עצם הכנסתו לאותו מוסד למפגרים. גם השופטת עצמה לא כופרת בכך, שעצם ההכנסה או ההשפוץ שלו באותו מוסד, הכלייה שלו באותו מוסד, הייתה בלתי חוקית לחלוטין, משום שהחוק אומר שכדי להכניס בן אדם למוסד למפגרים, בוודאי ילד, צריך אישור של ועדת אבחון שהרכב שלה קבוע בחוק. אין חולק שוועדה כזאת לא אישרה את זה. החוק גם אומר, כפי שציינה קרמלה, שגם לאחר שהוא במוסד, כל 3 שנים צריכה להתכנס ועדה כזאת ולקבוע אם יש מקום שהוא יישאר במוסד. הוועדה הזאת לא כונסה במשך אותן 23 שנים שהוא היה קלו שם מגיל 7 ועד גיל 30, וכשסוף סוף היא כונסה בפעם הראשונה, כנראה בזכות אותה מנהלת מחליפה, אז היא מיד קבעה שהאיש הוא בכלל לא מפגר. עכשיו, אני רוצה לומר... ואגב, אני חייבת לומר כאן משהו בסוגריים. שוב, יש כתבה יוצאת דופן באיכויות שלה שקרמלה עשתה למבט שני על הסיפור הזה, ושם רואים אותו, את הבחור הזה. ואתה אומר לעצמך, אלוהים שבשמיים, מגיל 7 עד גיל 30, להיות חשוף לכאלה התעללויות איומות, ולהיות בחברתם של ילדים אחרים עם רמות פיגור כאלה ואחרות. זה נס שהבחור הזה בכלל מתפקד ומנהל את המאבק האדיר הזה. כן, וזה שהוא עדיין מתפקד רק מעיד לך עד כמה, זה לא היה מופרך להכניס אותו למוסד הזה מלכתחילה בגיל 7. כן. עכשיו תראי, יש לנו בארץ חוק שנקרא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. כולנו שומעים עליו הרבה מאוד. אני בטוח שגם השופטת גילור שמעה עליו וציטטה אותו לא פעם בפסקי הדין שלה. חוק היסוד הזה אומר שאסור לפגוע בחירותו של אדם, אלא אם יש חוק מפורש שמסמיך אותך לעשות את זה. פה זה נעשה בניגוד מוחלט לחוק, כלומר הייתה פה הפרה לא רק של חוק, אלא של חוק היסוד החשוב ביותר במדינת ישראל, ובאה שופטת, והפרקליטות טוענת את זה, שבכך אין עוול שמצדיק פיצוי. אין לי מילה אחרת מה שלומר, קרן, את עוסקת הרבה בתוכנית שלך, בחשיפה של קהות חושים מרכית מוסרית כלפי חסרי ישע, כלפי המוחלשים בחברה. פה יש קהות חושים שגובלת בהתבהמות, וזה נורא לראות שפרקליטות, הרי פרקליט מטעם המדינה הוא לא אמור להיות עורך דין פרטי סנגור, אני גם לא חושב שזה נכון לגבי סנגור, אבל מילא אנחנו אומרים סנגור עושה הכל כדי לטהר את השרצים של הקליינט שלו. אם אדם בפרקליטות המדינה רואה עוול נורא כזה, הוא הולך ומגן עליו בבית משפט, לכן אני אומר, זה מעבר להחלטה של השופטת. כל מערכת אכיפת החוק חשפה פה כאות חושים מוסרית נוראה, שכמו שאמרתי, צריכה להחריד אותנו לא פחות מהטעות המשפטית, והיא צריכה להחריד אותנו גם אם הטעות המשפטית תתוקן בבית המשפט העליון. ואתה יודע, אני הולכת רגע עוד צעד לתמונה הרחבה יותר, קרמלה ומשה. הסיפור הזה של דודו דהן, שזה סיפור של גם חוסים נוספים, זה סיפור שמורכב מהמון המון פרטים שמתאר איך מדינת ישראל התייחסה במשך הרבה מאוד שנים לילדים, להערכתי בעיקר ממוצא מזרחי, כי את רואה את השמות שם של זה ילדים ממוצא סוציו-אקונומי מאוד חלש. יש כאן עדות, אני מול העיניים רואה את העדות של רחל אוסקר, היא מתארת למה הוציאו אותה מהבית בגיל 7, גם היא ככל הנראה מעולם לא סבלה מפיגור. ההורים שלה היו קשי יום, בקושי פרנסו, באה עובדת סוציאלית בוקר אחד, הוציאו אותה מהבית, הכניסה אותה למעון הזה. היא מתארת איך היא שיקמה את עצמה, כלומר יש כאן פסיפס של הזנחה של המדינה, של קבוצה מסוימת של ילדים ולאחר מכן בוגרים, ועל זה... כן, באה החותמת של שיא ההזנחה של פסיקת בית המשפט בעצם. למה אתה חושב ש... סליחה, קרמלה, כן. מה שמעניין אותי, הרי למה
הרי אם זה היה משפט פלילי, אין לי ספק שהשופטים היו שולחים אותם אל הכלא. למה במשפט אזרחי שצריך פחות להוכיח, בעצם התקבלה החלטה כזאת, אני באמת מאה. תראי, אני רק יכול לומר ש... אני רק יכול לשער שמה שעומד אולי, זה נורא לחשוב את זה, מאחורי הפסיקה הזאת, זה באמת הניסיון לחסוך למדינה את אותם פיצויים שהיא תצטרך לשלם לא רק לדהן, אלא אולי לעוד שורה ארוכה מאוד של אנשים שנעשה להם אותו עוול שדיברת עליו. אז אתה יודע מה, אני רוצה להקריא לך את המשפט, מהעדות של רחל, מהתצהיר של רחל בפני בית המשפט. רחל אוסקר, הכניסו אותי לחדר במוסד שבו גרו ילדות ובנות מפגרות, ביחד עם ילדות שאינן מפגרות כמוני. מהר מאוד הבנתי שהמוסד מיועד בעצם לילדים מפגרים, אבל בפועל הכניסו למוסד ילדים מפגרים ביחד עם ילדים נורמליים. אני זוכרת היטב ילדים אחרים כמוני, שלא היו מפגרים, כמו עמי יעקב, שושנה ביטון, דליה ביטון, יורה מסולין, אלי אסולין, אלי פימה, שמעון בטיטו, גילה ויעקב קמינסקי, דודו דהן, ועוד ועוד. במוסד נתנו לי את הכינוי ריקי. אני זוכרת לילות רבים שלא הצלחתי לישון בהם בגלל הפחד מפני הילדות האחרות וגם חוסים בנים אחרים שהיו נכנסים אלינו לחדר וצועקים באמצע הלילה. פחדתי שחוסים אחרים ירביצו לי כי הם היו גדולים ממני וחלקם היו בעלי גוף רחב ולא יכולתי לעשות כלום. הנה השמות. אם האנשים האלה יתבעו גם את המדינה, המדינה תצטרך לשלם להם. אכן כן. קודם כל, אני רוצה, אם אני לא טועה, אותה גברת שציטטת כרגע את התצהיר שלה, היא תודה לאל הצליחה להשתקם. להשתקם, והיא נשאר, יש לה ילדים. היא עובדת בעצמה במערכת אכיפת החוק, בשירות בתי הסוהר. נכון. כך שאנחנו רק רואים עד כמה עוד פעם זה היה מופרך להכניס אותה בניגוד לחוק. וכמה כוח היה לילדים האלה. וכמה כוח היה להם, ואלה ילדים שלא בצדק ניסו להדביק בהם סטיגמה של מפגרים. אבל אני רוצה לומר, קרן, בהמשך לדברייך, שמצב שבו חלילה מערכת אכיפת חוק, ואני אומר, גם פרקליטות, גם בית משפט, מתגייסים למנוע עשיית צדק מתוך שיקול לחסוך לאוצר המדינה את אותו כסף שהוא חייב בו לפצות, עד כמה שאפשר לפצות את אותם אנשים, עוד פעם, אני אומר, אתה לא יכול להגדיר את זה אחרת מאשר כהות חושים מוסרית מוחלטת, ומה נורא יותר ממערכת משפט שלוקה בכהות חושים מוסרית. ואתה אומר את הדברים אחרי שקראת גם את העדויות, גם את התביעה, גם את, כן. את כל הלך והלך המשפט. די לי להסתמך על אותם דברים שגם השופטת, אמרתי, השופטת מתעלמת מהנושא של העינויים, וזה בעייתי מאוד בעיניי, וכמו שאמרתי, אני מקווה שזה יקבל את תיקונו בעליון. אבל גם היא לא יכולה להתעלם מעצם העובדה שהכניסו אנשים באופן בלתי חוקי, והחזיקו אותם שנים בחברתם של מפגרים, ולזה היא קוראת פגם. זה מה שיש לה לומר על המעשה האנטי חוקתי, וכמו שאמרתי, האכזרי הזה לילדים, שמכניסים אותם בחברת מפגרים, עם כל מה שכרוך בכך. טוב, אנחנו נמשיך, כאמור, זה הולך עכשיו לערעור לעליון, ואנחנו נמשיך ונעקוב בעזרתך, כרמלה, אחרי הסיפור הזה. משה נגבי, הפרשן המשפטי שלנו, תודה רבה לך על הדברים האלה. כרמלה מנשה, תודה רבה גם לך.